שלישית היא שקד בנישטון, בת 5.5 מחיפה. אנחנו עם זוהי פידרמן, בת 4.5 מחיפה. איפה מגיעות הכפיים שלכם לילדים? הם מתרגשים, הם שמחים, הם חלקם מקווים, והם זקוקים לחום והאהבה והריגול שלכם. יהודה מרבותיי, בואו נקבל את שקד אוחיון בת 10 מקריית חיים. בואו נקבל את הקטנה מכולן, נועם בן ארוש בת 4 מחיפה. נועם, בבקשה. עכשיו נקבל את הברבר הצעיר ישי יושבל בן 7 מקריית כרמל. עברנו כבר מירז בנק בת 9 מקריית ים. איפה מגיעות הכפיים שלכם? אורן ועודדו אותן אחד, הם זקוקים לזה. אנחנו עכשיו עם גאיה מגן טולדנו, בת 7 מחיפה. שאני יכול לעוף, להניף את הידיים, לעצור את השעון. עברנו דניאל אלישע בן 6.5 מקריית חיים. שמיים בן 9. אנחנו מקבלים עכשיו אל המים אילי סספורטס בן 9 ומושב גבע הכרמל. ועכשיו תעלנה אל הרמה האחיות ליה ומיקה שקר מחיפה. אנחנו מתחילים עם ליה בת 7.